אמ, ברוכים הבאים לסרטון של היום, זה סרטון ראשון שלי, קוראים לי יהונתן פרי. אז היום אני אשחק קצת עם אדגר, אנסה להעלות אותו לאלף גביעים. טוב, יאללה, בוא נתחיל. יאללה, יאללה, בוא נתחיל. יאללה. אנחנו נגד אדגר, אני לא הספקתי לומר כולם. אנחנו אבל נגד אנשים טובים. בוא נתחיל. טוב, יאללה. אני שם 3 עם אדגר, אז אם יש לכם בראולר על 1000 גביעים, או 900, תירשמו לערוץ. לא אכפת לי, אני רוצה שתירשמו לערוץ. יאללה, אפשר 9 בראולרים. יו, ומטתי. אני לא אשחק עם אתגר, יש לי איתו 905 קצת, אני זז 3 איתו. אני אשחק עם קולט, אני אשחק בזה, אחרי זה אני אשחק עם מורטיס בזה, כי מורטיס מטורף בזה, אחרי זה עם אדגר, כי הוא גם טוב בזה. יאללה, בוא נתחיל את המשחק. אנחנו בגל 1. עכשיו אמורים לבוא קצת רובוטים. הנה רובוט 1, מת. והנה עוד בוט, מת, גל 2. יאללה, אני כבר רוצה את הבוס, הוא קל, הבוס אחד הקלים. יאללה, אנחנו גל 3. יש כאן עכשיו הרבה. והרגתי את הזה. אני כבר... איזה גל 4. עדיין אנחנו לא גל. הנה עוד רובוטים. ועכשיו בוס. אני כבר ברמה מטורפת בזה, אני כמעט כל משחק מנצח. אני אשמור לנו על הכספת. כל אחד יכול לבוא. בא לי כבר... נו, תהרגו כבר את הבוס. יאללה, אוי, לא, עכשיו יש... יואו, נראה לי שהם יערכו לנו את הכספת. אוי, יש לי הייפר יופי יופי. יופי יופי יופי. יאללה, אנחנו במשחק מטורף. נו, תעשה הייפר ואולטי. שתיים, אחד. וניצחנו. יאללה חברים, ניצחון ראשון. יאללה חברים, נתראה בסרטון הבא, אז ננסה להעלות את קולט ל-689 גביעים, ויאללה ביי.